היי, נעים להכיר, שי, 36 מתל אביב, נמצא במדיקל קר כבר חודשיים וחצי, בדיוק ביומיים האחרונים שלי כאן. הכל התחיל בסוף יוני האחרון, עפתי מהקורקינט, נכבלתי ושברתי את עצם התת ראשי, שזה העצם של הירך שמתחברת עם האגן. עברתי ניתוח באיכילוב, החדירו לי 3 ברגים לעצם, ואחרי 4 ימי אשפוז באיכילוב הוא עברתי לכאן, שזה לדעתי המזל הכי גדול שלי. איך שהגעתי לפה קיבלו אותי בזרועות פתוחות, הראו לי את המקום, נתנו לי תחושה טובה, נתנו לי תחושה שדואגים לי. הצוות פה היה מדהים, מהיום הראשון, אין לי מילה אחת רעה להגיד, באמת כל אחד עושה מעל ומעבר, רואים שאכפת להם. במהלך התקופה הזאת קיבלתי גם כל יום באמצע שבוע ראשון עד חמישי פיזיותרפיה, ועוד 3 ימים בשבוע שעשיתי גם ריפוי ועיסוק. זה בעצם היה חיזוק לפיזיותרפיה. מעבר לכך, יש פה גם שירות מדהים שזה שירות אינטגרטיבי של טיפולים כמו פעם בשבוע דיקור סיני, או רפלקסולוגיה, או אקסס ברס, דברים שעוד יותר הגדילו את המעטפת, שהייתה מאוד חשובה, שהעיקר של זה שזה לא רק הגוף שנפצע, גם הנפש. ועם כל המעטפת הזאת זה עזר לי להתאסף ולחזור לעצמי כמה שיותר מהר. זהו, אני יכול לציין לטובה את כולם, אם זאת ויקי, האחראית אחיות בקומה 7 בשיקום צעירים, אם זאת חן מריפוי ועיסוק, והדר מפיזיותרפיה, ורן וטניה. באמת כל אחד פה נתן תחושה שזה לא רק, כאילו, לא באים לעבוד, אלא באים לעבודה, ואכפת להם מהמטופלים שלהם. ואני ממליץ בחום, כאילו אני לא ממליץ, כי אני מקווה שאף אחד לא יתפצע, שכולנו נהיה בריאים תמיד. אבל אם נפצעים וצריכים לעבור שיקום, והדבר הזה מפחיד כי אתה נמצא בבית חולים ושם זה כמו, באמת כמו איזה שוק בשר, ופה באמת כל החששות ירדו וקיבלתי תחושה מאוד טובה וחמה, אז אני מודה על זה מאוד ותודה רבה. יום שלישי אני מתחתן, לצד לחופה, גם אם אני אעזר במקל. הגעתי לפה באמת מרותק על מיטה, לא קמתי מהמיטה, היה כואב לי לשבת אפילו על כיסא גלגלים, ובזכות התהליך המדהים הזה אני עכשיו יכול אולי לא לתת מובים של מייקל ג'קסון, אבל לפחות אני אוכל ללכת בצורה מכובדת לחופה ולפרק הבא בחיים שלי.